ודבר אדוני אל משה במדבר סיני באוהל מועד. אחד לחודש, שנה שנית וכולי. אומר רבי אבא, לא איש תלים על מה? עד דקבילו ישראל לא ראית. בורא עולם, ברא את העולם. מה חס בשלום? בורא עולם יברא משהו לא שלם? יש חשש כזה? אומר רבי אבא, נכון, אתה צודק. הוא לא יברא משהו לא שלם. אבל לך תחילה, הוא ברא אותו באופן כזה שהוא יושלם על ידי ישראל. איך יושלם על ידי ישראל? שלמות העולם על ידי קבלת התורה והעיסוק בה. למדנו היום שאי אפשר לעולם בלי תורה. אי אפשר. הכוח של העולם כל כולו מתקיים בזכות התורה. ולכן חייבים לעסוק בה. אבל הוא בא ואומר שהיא גם עושה את השלמות של העולם שברא הקדוש ברוך. במילים פשוטות, על ידי זה שאנחנו יושבים ועוסקים בתורה הקדושה, אנחנו למעשה מקיימים הלכה למעשה את השלמות של העולם של הקדוש ברוך.